מדי, ועודנו מנסים לקלוט שאתה כבר לא מתהלך בינינו עלי אדמות. אבל נשארת בלבבנו, לכל אחד מאיתנו יש זיכרונות שונים מהקשר החזק שהיה לנו איתך. אני רוצה לקרוא את המילים שבהם בחרה ציפורה להנציח את זכרך. הם חוברו על ידי אהרון אחיינך ועל ידי דוד פרבשטיין, חבר ילדות של ציפורה, ועברו עריכה על ידי ציפורה עצמה. אנסה לפנח למה התכוונו כשכתבו מילים אלה. ישר לבב, בתום ואמונה. דרכך בכל תחום תמיד הייתה דרך של יושר. לעולם לא עלה על דעתך לרמות מישהו ואף לא לתחמן אותו. אתה למדת והפנמת דרך זו מהתנהגותו של אופה ז"ל, במיוחד בשנים הרבות שעבדת כשותפו בביזנס. דרך זו חדרה עמוק עד שנהייתה חלק בלתי נפרד ממך. נעים הליכות מתוך כבוד ותבונה, סבר פנים יפות לכל יציר נברא. תכונות אלה, נעים הליכות וסבר פנים יפות, הולכות ביחד, והן בהחלט אפיינו אותך, יוסי. מי לא זוכר את הדרך הנעימה בה הקדמת פניו של כל אחד, עם חיוך חם כל כך, כזה שלום, מה שלומך, מה שלום אמא שלך, הבת שלך, איך הולך? יחס אישי, מתעניין, מכבד כל אדם עם רצון לעזור, לבוא לקראת, ובאמת לא משנה היה לו מי היה האדם. פניני צחוק ושמחה מפניו לא נגרע, ואני בעצמי מחייכת כשאני אומרת את זה. הבדיחות, הרצון לשמח את הסובבים אותך, היו אולי המאפיינים הכי בולטים שלך, יוסי. ידעת היטב שכשאתה צוחק, כל העולם צוחק איתך. וגם בימים ובשעות הכי קשות שלך, בבית חולים, בשיקום, לא הפסקת להתבדח עם האורחים, עם האחיות והמטפלים. זו הייתה דרך התמודדות שלך, ובזה עזרת לנו, האוהבים אותך, להרגיש בנוח ולא להיות עצובים על מצבך הקשה. הרעיף אהבה כבעל כאב וכסב. לגבי אהבתך למשפחתך, פשוט אין מילים. אי אפשר להתחיל לתאר את הכבוד שנתת לאשתך מתוך אהבה כנה אליה, ומתוך הערכה ושיקול דעתה ניסית גם למלא את רצונותיה עד כמה שניתן היה. לגבי חוי בתך, לא היה גבול לאהבה האבהית שאפיין את הקשר שלך אליה. הגאווה שלך שדיברת עליה, כמו על ילדיה, הייתה מורגשת ומרגשת. ומתוך כל זה בלטה במיוחד האהבה החמה לחיים, חיים דוב, הנכד הצעיר שקראו על שם אביך. אהבת אותו ללא כל תנאי. וכמה עצוב היה לנו פה, שהשם ראה לנכון, שאת הגעתו לגיל בר מצווה, דווקא את זה תחגוג במרומים, ולא איתנו פה עלי אדמות. כבוד התורה לנגד עיניו, הרבה במצוות ובמעשים טובים. כל חייך חיית כשומר מצוות וכממשיך מנהגי בית אבא. לא הייתה לך דרך אחרת. הבאת במצוות כפולות כחמורות, מה שידעת לנכון זה מה שעשית. במיוחד היה בולט המעשים הטובים ומעשי החסד. נשמה יקרה שכולם אוהבים. אין מה להוסיף, באמת היית איש יקר. יוסי, אתה תחסר לכל מי שאי פעם בא במגע איתך, אך בראש וראשונה, כמובן, לאשתך היקרה ציפורה, ולכל משפחתך. תשמור עליהם מלמעלה. הם ואנחנו כולנו מבטיחים שלא נשכח אותך. יהי זכרך ברוך. מאחורי דף הראשון אין מלא רחמים שוכן במרומים, ענפי מנוחה נכונה על כנפי השכינה, ומעלות קדושים וטובים כזוהר הרקיע, מזהירים את נשמת
הלך לעולמו. ברוך שמשפחתו נדבה צדקה בת הזכרת נשמתו. לכן בעל הרחמים יזכירהו בסתר כנפיו לעולמים. ויצרור החיים את נשמתו. אדוני הוא נחלתו. וינוח בשלום על משכבו. ונאמר אמן. אולי הדברים יעלו כדי שיהיה מניין פה. עלינו לשבח לאדון הכל את כבודו ליוסף ולאיש שלו. רוצים מניין שם לקבל.